הפרדות, הוא נלחם בצמצום. אתה מבין? זה תמיד בסוף לבושים. הלאה, וזהו שקר גדול. מי קורא? אני. את. וזהו שקר גדול והטעיה גדולה, משום שהשקר הזה גורם לאדם לחשוב שהוא יכול להשתחרר... עם הדגשה על הבור. שהוא? עשיתי הדגשה. הוא רוצה את ההדגשה. לא, בשביל שהוא יכול להשתחרר מכוחות עצמו מהאגו של עצמו. ויש טיפשים... רגע, בואי תעצרי פה. וזהו שקר גדול והטעיה גדולה. הרעיון שאומר לך להילחם באגו הוא שקר גדול והטעיה גדולה. ובהתחלה, בשורה הראשונה כתוב, אחד הרעיונות השקריים והמתאים ביותר שיש בעולם. כי כל שקר יש לו את הכבוד שלו, יש את השקרים שמקבלים את כל הכבוד הראוי, וזה שקר שקיבל המון כבוד, שהוא אחד הרעיונות השקריים המתאים ביותר שיש בעולם. לא היחיד, אבל אחד הכי מתאים. הקונספט שאומר, תלחם באגו של עצמך, תבטל אותו, הוא אחד מהשקרים הכי מתאים בעולם. למה? משום? נו? שהשקר הזה... גורם לאדם לחשוב שהוא יכול לשחרר? שזה אבסורד. יכול את עצמו מהאגו של עצמו. כן. כאילו, הבורא עושה איזה משהו, ואתה, נגיד שהבורא עשה אגו, ואתה אומר, אני אלחם שלא יהיה לי אגו. לא כתבתי את זה. זה נחמד שאתה מבין את זה, אבל לא כתבתי את זה. כל הרעיון של לבטל את האגו, לא, בסוף זה תמיד מסתבר, אבל תמיד. כל הרעיון של לבטל את האגו, פירושו להבין שלא אתה עושה בכוחך. אז מה זאת אומרת? אתה תבין שאתה לא עושה. אבל אתה אמור להפסיק ללחם באגו. כל הרעיון של לבטל את האגו זה לבטל את הרצון שלך. אז מה עכשיו תרצה לבטל את הרצון שלך? אתה אומר, אנחנו לא מדברים על אותו אגו. אז תגיד, כי אנחנו כאילו, אתה מדבר... אתה כן, לא, אנחנו כן מדברים על אותו אגו, רק אתה, אני אמרת פה...